PlayStation, guys. Odd more power. מה פתחת את זה עכשיו, יא סטלן? מי פתח את הדיפלוימנט הזה, את הזיבי הזה? למה בזון אחי, אתה יודע, זה מציל חיים הדבר הזה. סנייפר. לא! איך פספסתי את זה? איך פספסתי את זה? יכלת להציל את בועז, יא אפס. אני מסתכל על המצב. אפס. מכרת אותנו. נחיתה, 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 נחיתה. אחד בדאון שם? שבע. לא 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 לא, זה היה מכוער. מי לא איתנו? מי זה שם מאחורה? בועז, לבד. אני הולך לעלות, לא יודע מה אתכם. סתיו, ודרך אגב, סקוואט מתחתנו. אני חייב לפגוע את זה, אני חייב לפגוע את זה. די, אתה לא ג'וב, הוא לא מת! עשית בתחת שלי! בוא תראה, אתה מתי עם 9 קילים, אני משלוש, בוא תראה. או שהורגים אותי, אחד מהשניים. אוקיי, הורגים אותי, מסתדר. טרשטוק של חנון. תחכה, תחכה. תוריד אותם, תוריד אותם. יאללה, יאללה, תחזור. או שיט, או שיט. טוב, פה. מי שיש פרסיג'ן וסמפר? זהו, 50 אלף קילו, מוריד את כל הלובי. יש פה שתיים עליי. למטה! וואי, זה לא פייר. שם לי סטים ו-PPSH. ראיתי את הסאונד של למטה, שעבור לי.